והבטחנו אותו, הוא מנכ״ל משרד הבריאות. שלום לך אדוני, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. אמרנו בדיון המקדים פה עם אדיר ינקו שיש תחושה שדווקא הגלון הזה, הגלגלון הגלגל, <תובע> הזה של השבועיים האחרונים, באיזשהו מקום מוכיח סופית שעברנו מהפאזה של מגפה, מהפנדמיה, לאנדמיה שחיים איתה וסטו. בעצם זה היה מין סוג של אוקיי, בואו נבדוק את זה עוד פעם, והנה הוכיח. שגם עוד שהמספרים עולים, החולים קשה והמונשמים בירידה. האם אני צודק? אה, נ, נכון, יש בזה מידה מסוימת של צדק באמירה הזאת. כל עוד אין לנו וריאנט חדש ואנחנו עם הווריאנטים הקיימים, ה-BA2, האומיקרון, אז ההערכה היא שהאוכלוסייה נמצאת במחוסנות גבוהה, אם זה כאלה שנדבקו, אם זה כאלה שעברו חיסונים. ולכן היכולת להתפשטות וליצירת גל גבוה היא לא גדולה. וראינו את העלייה, וראינו שזה לא עלה יותר מדי, וכבר אנחנו מתחילים לראות את הירידה במספרי הנדבקים, ואני מקווה שהמגמה הזאת תימשך. אז רגע, אז מה, מה זה אומר עכשיו? בואו בוא נדבר שנייה הלאה. פסח בפתח, טיסות, מסכות, כל, כל מה שקשור לדבר הזה. קח אותנו רגע למהות, מה יקרה? אז מגבלות נוספות כמובן שאנחנו לא באים עם משהו כזה, אנחנו גם לא נשנה כנראה את מדיניות הבדיקות במצב הקיים, כלומר לא נחזיר את הבדיקות לבת, לבתי הספר למשל, כך שמבחינה הזאת המצב יישאר כפי שהוא. לגבי המסכות, אנחנו עדיין עם המסכות בתוך חללים סגורים, נראה שהמספרים ירדו עוד, אז אולי נשקול את ההורדה שלהם, אבל כרגע אנחנו מדברים על מעל עשרת אלפים מאומתים מדי יום. פסח כמנהג, רגע, פסח כהלכתו? כן, פסח כהלכתו, כן. לא היו מגבלות בפסח. אני כבר לא זוכר מה היה בשנה שעברה, אם זה היה ללא מגבלות לגמרי. אני חושב שהיו איזשהן מגבלות, אז הפעם זה יהיה פעם באמת ללא שום מגבלות. יש חשיבה אולי לוותר לגמרי? בטווח הארוך יותר, גם על בידוד, גם על בדיקות מוסדיות, כלומר בעצם למעשה להתקדם לשלב שבו אתה חולה, יושב בבית, גם uh, לייתר את הבדיקות המוסדיות, אנחנו, אנחנו כבר שם לדעתך? אנחנו עדיין לא שם, אבל אני חושב שאנחנו מתקדמים לכיוון הזה. אנחנו לא שם כי המספרים עדיין גבוהים, אבל אם המספרים ירדו, ו, וכמו שציינתם, הדבר החשוב ביותר זה באמת שאין תחלואה קשה שעלתה, אז יהיה אפשר להגיע גם לשלב הזה, זה בהחלט משהו שאנחנו שואפים אליו, שחלית, תבדוק את עצמך, תישאר בבית וזה הכל, לא עם כל האופרציה מסביב, אבל אנחנו נצטרך לעבור כנראה עוד... כמה שבועות טובים כדי לראות שהמספרים לא עולים, שבאמת התחלואה לא אה, נשארת קלה ואז אולי נעבור לשלב הזה. אתמול נציגתכם בוועדת הבריאות של הכנסת אומרת שיש עלייה קלה או עלייה בכלל בתחלואת הילדים ובאשפוזי הילדים בבתי החולים. בדקנו את הטענה הזו עם מנהלי חלק מבתי החולים לילדים, לא מדובר שם על איזה משהו משמעותי, אז תוכל לעשות רגע סדר בעניין הזה, האם יש עלייה באשפוזי ילדים, אין עלייה, האם זה משהו דרמטי כרגע? זה לא, זה בוודאי לא משהו דרמטי, ואני מסכים שזה גם לא משהו משמעותי. כשהמספרים עולים, אז גם התחלואה בילדים עולה, ויכול להיות שיש עוד תוספת של כמה מאושפזים. לא משהו משמעותי ולא משהו שצריך לשנות במדיניות שלנו. אני רוצה לדבר איתך דווקא על נושא אחר שמסיר את מערכת הבריאות, אה, לדעתי, בתחושה שלי לא פחות אה, אה, מאשר הקורונה. אה, מתווה המתמחים, החל אה, ממחר, פרופ' אשר, אתה יודע את זה בעצמך. עשרה מנהלי בתי חולים בישראל הם למעשה עבריינים, הם לא יכולים לקצר את התורנויות, לא קיבלו את התקנים שהובטחו להם. עשרה מנהלי בתי חולים בישראל החל ממחר הם עבריינים. טוב, אז ראשית אני, אני רוצה לשוב ולומר, וזה חשוב לי לומר את זה, שיש חשיבות גדולה בלקצר את משך התורנות. אנחנו מאוד רוצים שזה יקרה, ואנחנו נמשיך להיות נחושים שזה יקרה. המתווה שיצאנו איתו הוא מתווה מעשי. שאפשר להוציא אותו לפועל ואנחנו מתכננים להוציא אותו לפועל. מהיום למחר, כמובן ללא משאבים, היכולת של מנהלי הבתי החולים לעשות את זה מחר או בבוקר לא קיימת ללא משאבים. ולכן אנחנו צריכים לקבל את המשאבים האלה, ואני מקווה שהדברים ייסגרו. יש באמת הרבה עיסוק סביב הנושא הזה בימים האחרונים. מבחינת מנהלי בתי החולים, על דאגה, אנחנו לא נהפוך אותם לעבריינים, וכל עוד הם לא קיבלו את המשאבים לעשות את זה, אז בוודאי שאי אפשר, הם לא יכולים לעשות את זה. אבל תגיד, יכול להיות שאתם הבטחתם אי שם באוקטובר 2021 משהו שאתם לא יכולים לעמוד בו? כלומר, המתווה, אני מסכים איתך, היה מאוד שאפתני, מאוד... היה בו ניסיון אמיתי לעשות סוף לצורת ההעסקה הזו של 26 שעות, אבל יכול להיות ש... אתם עכשיו מנסים לרדת מהעץ ואתם הבטחתם משהו שאתם בעצם, הנה מחר זה לא קורה, אתם לא יכולים לעמוד בו. אנחנו בוודאי לא רוצים לרדת מהעץ, אנחנו חושבים שאפשר להוציא את זה לפועל. יש לנו שותפים, אנחנו צריכים את האוצר איתנו, אנחנו צריכים את ההסתדרות הרפואית איתנו, אז השותפים האלה הם בוודאי חשובים, אי אפשר לעשות את זה לבד ללא השותפים האלה. אני מקווה שהלחץ שיש עכשיו סביב באמת הצורך מחר בבוקר, לממש את זה, אה, יחבר את השותפות הזאת, ונוכל לצאת לדרך. אני לא בטוח, אה, משובים... אדוני המנכ״ל, אני שוחחתי אתמול עם בכירים באוצר, ולפי מה שהבנתי, זה כל כך... היה עבודה בעיניים, כל הסיפור הזה של המתווה, שזה לא ייאמן. כל אחד הפיל את זה על האחרים. ברביבאי אמרה, אני אמרתי, אני עשיתי את שלי. האוצר אמר, כן, אני כבר שילמתי את שלי. ואז ניצן הורוביץ אמר, טוב, אני הנה, אני כבר גם עשיתי את שלי. בקיצור, אף אחד לא באמת תפר את זה עד הסוף. אין מספיק רופאים באמת שיחליפו את הרופאים שלא יעבדו 26 שעות, כי הרי צריך להכין רופאים במשך שנים. זה נראה כמו כאילו איזה סוג של חפלאפ כזה, שבוא נגיד לא בושה לדעתי. לא, לא, אז, אז רגע, אני, אני רוצה לעשות סדר בעניין הזה. במיוחד אה, אה, מספר רופאים, יש מספיק רופאים כדי לממש בוודאי את הצעד הזה של הפריפריה. אין שום בעיה לאייש את ה... זה כמובן לוקח זמן. זה אי אפשר לעשות מהיום למחר, אבל אין שום בעיה לאייש את המתמחים שצריך לאייש. אנחנו מדברים על כ-170 תקנים, זה משהו שאפשרי ואפשר לעשות אותו. זה נכון שצריך פה אינטגרציה ממשלתית כדי להוציא את זה לפועל. אנחנו דוח, דוחפים את זה קדימה, האוצר רואה את הדברים אחרת. צריך, צריך להגיד, פרופסור ראש, סליחה שאני כותב אותך, שאני אותך, פרופסור ראש, אתה באמת אה, אה, בן שקשה להוציא אותו משלוותו, השבוע כתב את המכתב די, אה, די אה, חריג בתקיפות שלו למשרד האוצר אה, בנושא התקנים, משהו השתנה מאז? לא, לא השתנה שום דבר מאז, והמכתב מבטא את העניין המרכזי שמשרד הבריאות הוא קובע מדיניות של מערכת הבריאות. לא משרד האוצר יכול לבוא ולהגיד, אתם תנהגו במתווה כזה או במתווה אחר. אנחנו אכלנו את המתווה לאחר באמת עבודה מאוד מאוד יסודית. אין דרך אחרת לעשות את זה, אין. היו כל מיני הצעות, גם בימים האחרונים היו הצעות שהן לא מעשיות והן גם לא באמת מקצרות את התורנות של המתמחים. הדרך היחידה זה המתווה הזה, הוא לא קל, הוא לא פשוט למימוש, אבל אחת שאנחנו קבענו את הדרך הזאת, ואין, ואנחנו סגורים בסופו של דבר על המשאבים הנדרשים, yeah. האוצר צריך לתקצב את זה. וזה מה שאנחנו מבקשים. אורייט, right. מנכ״ל משרד הבריאות, ניקח מכאן את הכותרת הגדולה שאומרת פסח, ללא הגבלות, ואנחנו בדרך אולי גם להקלות נוספות. אגב, בכל מה שנוגע לנסיעות לחו"ל, פה אני רוצה לחדד איתך את הסוגיה הזאת. תראה, עדיין אנשים נוסעים ונבדקים ו-PCRים ובדיקה לפני ובדיקה אחרי, מתישהו זה ייעלם או יירד? תסירו את זה. דווקא כאן אנחנו חושבים שהבדיקה, מה שנשאר זה הבדיקה אצלנו, בנחיתה פה. הבדיקה לפני בוטלה לישראלים, וזה להערכתנו חשוב שיישמר, כי זה שהיא מסננת, שאנחנו יודעים דרכה. בכניסה, אבל ביציאה? כן, בכניסה. ביציאה אין צורך בבדיקות, אלא אם כן המדינה שאליה אתה נוסע מבקשת, והיום מרבית המדינות לא מבקשות את זה. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה דווקא בעניין הפוליו, אנחנו יותר... אנחנו כחודש בעצם לאחר אבחון המקרה הראשון בישראל, עד עכשיו אובחנו בסך הכל שישה ילדים, נכון? עם הנגיף. אפשר להגיד שההתפרצות הזו נעצרה? זה, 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 זה תחום? זה לא. בשליטה? לא, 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 אי אפשר להגיד את זה. אנחנו עדיין מזהים בידודים בביובים, ומאחר שקשה לאתר את זה אצל הילדים או הנשים, אז אנחנו לא יכולים להסתמך על זה שלא היו מקרים נוספים. החשש הוא שיש מקרים נוספים שאנחנו לא מזהים אותם, וכל עוד יש ממצא בביור, אנחנו צריכים לטפל בזה. ולכן אנחנו השלמנו את השלב הראשון של החיסון המומת לילדים, והוא הצליח מאוד, מרבית הלא מחוסנים הגיעו להתחסן, ועכשיו אנחנו נכנסים לשלב השני של חיסון חי מוחלש, שניתן דרך טיפות לפה. אנחנו מתחילים בירושלים, ששם היה המרכז, מיום ראשון נצא למבצע הזה של חיסון ילדי ירושלים אה, כנגד הפוליו, ונמשיך אחרי זה במבצע ארצי, okay. כן, מאחר שיש בידודים בביוב גם במקומות אחרים. צריך למען הגינות להגיד, באמת התגובה של, של המשרד הייתה מאוד נקודתית, מהירה, ובאמת הנתוני המתחסנים החדשים מאוד מאוד גבוהים מאז אבחון המקרה הראשון. נכון. תודה רבה, מנכ"ל משרד הבריאות, פרופ' אש, תודה רבה.